שלום, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים לציפי לייב, הלייב השבועי, הוולוג השבועי. שאלו אותי מה זה ולוג. ולוג זה בלוג בווידאו, ופעם בשבוע אני עולה לפייסבוק בלייב כדי לעזור למי שרוצה להגביל או להימנע לחלוטין מסוכר, ולתת ככה קצת טיפים ומוטיבציות ודברים כאלה. עכשיו אני לא יודעת, שלום יונה, איזה כיף לראות אותך, לאו וחזרה. עכשיו אני רוצה, קודם כל שתדעו, שאני עושה עכשיו באנגלית, בדף שלי באנגלית, GPS to Sugar Free, וכדאי לכם להסתכל למי שמבין אנגלית, כי אני עושה שם אתגר אישי שלי, שזה 30 ימים, 30 טיפים, איך להפסיק לצרוך סוכר. איך לעשות דיטוקס מסוכר. ואחד מהדברים שאני עונה לפעמים, אנשים שואלים, כמה זמן צריך להפסיק לאכול סוכר? ותזכרו שמבחינה ביולוגית, קמח לבן ועמילנים כמו קמח תירס, קמח אורז, קמח תפוחי אדמה, זה סוכר. זה סוכר שהטעם שלו לא מתוק. אז מי שרוצה באמת להפסיק סוכר, צריך להפסיק גם לאכול את הקמחים הלבנים האלה. ולפעמים שואלים, ואם אני באמת, זה כבר עשיתי לא מעט סרטונים על העניין הזה של קמחים. אבל מי שבאמת רוצה להפסיק סוכר, כדאי להפסיק כל קמח וכל סוכר. כל תוספת סוכר, כולל הסוכרים הטבעיים, כמו דבש וסילן וכו'. ולפעמים שואלים אותי לכמה זמן צריך, במיוחד, לפעמים שואלים אותי על הסדנה, הסדנת גמילה מסוכר וקמח, שהסדנה הבאה נפתחת ב-23 לראשון, אז מי שמתעניין, הקישור יהיה כאן בתיאור של הסרטון הזה, שואלים אותי לכמה זמן צריך. אז אני אגיד לכם, יש כמה אבני דרך בהפסקה, כאילו אם רוצים להפסיק לאכול סוכר, שהם חשובים, אבני דרך בזמן. זה ה-30 ימים, 90 ימים, ואז אחרי זה זה מעבר ל-90 ימים. מי שרק, נגיד, אני אגיד לכם מי מתאים לעשות כאילו הפסקת סוכר או דיטוקס מסוכר ל-30 ימים. מי שמתאים לעשות את זה ל-30 ימים, זה אנשים שבגדול יש להם שליטה מעולה באוכל, פשוט מרגישים שבזמן האחרון הייתה איזה זליגה יותר מדי גדולה, קצת מגזימים, קצת ככה לא שמים לב, ורוצים ככה חודש לעשות איזה ניקיון, להדק את החגורה, ככה קצת לעשות איזה ריסט קטן למערכת, כדי לחזור למסלול של אכילה בריאה. אלה אנשים שבאמת 30 ימים להפסיק, זה קצת מחזיר את הטעם, כי מה שקורה, המתוקים, בצקים, המוזן המעובד, הוא באמת הוא מקהה את הקולטנים בבעלותות הטעם, ואז כאילו הוא אוכל מזין ובריא, הוא מרגיש פחות טעים, ואפשר פתאום לסבול כמויות של מתוק שלא, כאילו אולי לפני כן היה מתוק מדי, וחודש ימים עושה איזה ריסט ככה לחך, ואז פתאום כאילו לא חייבים כזה כמות גדולה של מתוק, ואפשר לעשות את זה. ואז אלה אנשים שהם, אלה באמת בעיה גדולה, בעניין של צריכת יתר, של מתוקים, בצקים ומזון מעובד, אלא פשוט מרגישים שבזמן האחרון, היו בסגר בקורונה וקצת הגזימו, כל מיני דברים כאלה ורוצים לעשות הידוק של המערכת. 90 ימים זה אנשים שאני מציעה שמרגישים שבאמת רוצים ככה שהריסט הזה למערכת, רוצים לעשות דיטוקס אמיתי מכל המזון והג'אנק הזה. שבגדול הם לא רואים את עצמם כמכורים ממש, אבל הדפוסי אכילה כבר הולכים לכיוון של נזק, זה לא טוב, רוצים להיכנס למוד של ירידה במשקל, ואז אני ממליצה 90 ימים להפסיק לחלוטין, להפסיק לחלוטין סוכר וקמח לשלושה חודשים, ואז לבדוק
אם אפשר להחזיר לאט לאט או לא. עוד אנשים שההפסקה של 90 ימים עוזר מאוד, זה אנשים לדוגמה שרוצים לעשות דיטוקס מגלוטן. לבדוק אם הם רגישים לגלוטן או לא. אני לא מדברת על סליאק. סליאק, מי שחולה סליאק, בודקים את זה בבדיקת דם פשוטה, אין בעיה. אבל מסתבר שהמון המון אנשים רגישים לגלוטן, לא של סליאק שזה כזה מוחק להם את העיני, את המעיים, והם רצים לשירותים כאילו ומשלשלים את נפשם, אלא שזה עושה להם לא טוב. זה עושה לא טוב למערכת העיכול, נפיחות, עצבנות, עייפות, רעב כזה גדול. ואז הרבה פעמים 3 חודשים בלי גלוטן ובלי סוכר וקמח וכל המזון המעובד, באמת מאפס את המערכת, מבריא את מערכת העיכול, והרבה פעמים באמת אפשר לבחון. אחר כך כאילו אם חוזרים קצת לגלוטן ואז רואים מה קורה. כאילו אפשר לבחון שאם מפסיקים גלוטן ל3 חודשים ומרגישים נהדר, אז יכול להיות שהבן אדם הזה רגיש לגלוטן. אגב, אפשר לעשות אותו דבר לאנשים שחוששים שאולי הם רגישים למוצרי חלב. יש המון אנשים שרגישים למוצרי חלב ומסתבר שמוצרי חלב לא עושים להם טוב. מי הם האנשים שצריכים ללכת מעבר ל-90 יום? זה בדרך כלל יהיה אנשים שמרגישים שבשבילם כל המתוק והבצק והמזון המעובד זה ממש כמו סיגריות למעשן כבד, כן? שהם ממש מרגישים שהם מכורים. הם יודעים מה הם צריכים לעשות, הם יודעים מה נכון, והם פשוט לא מצליחים לשלוט בזה בשום פנים ואופן. זה אנשים שמרגישים שהם נורא עסוקים כל היום במחשבות על מה הם אכלו, מה הם לא אכלו, מה הם הולכים לתכנן לאכול, הרבה זמן באכילה עצמה, הרבה זמן בהתאוששות של האוכל. זה אנשים שמרגישים שהם מרגישים שהאוכל שולט על החיים שלהם במקום שהם שולטים במה שהם אוכלים. והי קרן, איזה כיף לראות אותך כאן בלייב אצלי. אז אלה האנשים שהייתי בהחלט אומרת להם שהם צריכים לשקול באמת להפסיק את הסוכר, לא רק מעבר ל-90 יום. היום בדיוק התחלתי לעבוד עם בחור צעיר שהוא ממש, קודם כל הוא בכלל לא שמן, הוא רזה, אבל הוא מכור לסוכר בצורה מאוד מאוד קיצונית. הוא באמת צורך סוכר כמו שכאילו נרקומן צורך סמים, או כמו שמעשן כבד, ככה מדליק מסיגריה לסיגריה. עכשיו, זה, ואם במיוחד אם זאת תופעה שהיא לאורך זמן, הרבה פעמים הדבר הכי קל זה להיכנס למצב של הימנעות מוחלטת. וזה האנשים שנאבקים הרבה מאוד שנים כבר, כן? או הרבה זמן הם מרגישים שיש איזה מאבק, שכל פעם שנכנסים לזירה עם המתוקים והבצקים והמזון המעובד הם מפסידים, אז לא להיכנס לזירה בכלל. אלה בדרך כלל האנשים שמומלץ להם פשוט להיפרד. להיפרד מהסוכר. אני אומרת, אם האוכל לא אוהב אותנו בחזרה, אז אנחנו צריכים להיפרד ממנו. בדיוק כמו כל יחס, נכון? אנחנו רוצים יחס של גומלין עם האוכל שלנו. גם עם אנשים, אבל גם עם האוכל. ואם לאורך זמן ניסינו לשמור על קשר טוב ובריא עם אוכל, והאוכל הזה לא שומר בחזרה עם הקשר הזה, ואני אתן לכם דוגמה, כן? אני יכולה להגיד על עצמי, אני מכורה קשה לסוכר, אני יודעת שאצלי שוקולד זה כמו הרואין לנרקומן, נגעת נסעת, אין דבר כזה קובייה אחת אצלי, זה או שאני גומרת את החפיסה ואחר כך הולכת למזבל לראות מה עוד יש שם, ואני מפוצצת עד כאן ומרגישה שאני חייבת לאכול משהו, אבל כשאני נמנעת לחלוטין מהמאכלים האלה, לא 90 ימים, לא שנה, הכל החיים שלי, אני 25, אומרים לי, אי אפשר, זה בלתי אפשרי לא לאכול סוכר וקמח. איזה שטויות, אני 25 שנה לא אוכלת סוכר וקמח. עכשיו, זה, כן, ומה שאני אומרת זה, גם אם זה לא מושלם, אין דבר כזה, אני אישה שלא אוכלת סוכר וקמח. כן? אני מצפה את זה לחזרה בתשובה. אם בן אדם בטעות, או כאילו מעד, והדליק סיגריה בשבת, האם זה אומר שעכשיו הוא חילוני? או זה אומר שהוא חוזר בתשובה ופשוט כאילו מעד ועשה איזה טעות, וזה אותו דבר אני אומרת לגבי העניין הזה של הגמילה מסוכר וקמח. אבל
אנשים שבאמת מרגישים שזה משהו שפשוט השתלט להם על החיים, אלה האנשים שבדרך כלל מה שיקרה אם הם באמת נגמלים מהסוכר וקמח לאורך זמן, זה פשוט משחרר אותם. הם מקבלים מה שאני קוראת לזה חיי חופש באוכל. בדיוק לאנשים כאלה אני מכוונת את הסדנה שלי, משקל בריא וראש חופשי. הסדנה הזאת שנפתחת ב-23 לראשון, שאפשר לקבל את הפרטים כאן למטה. אז דיברנו היום על מי שכן חושב להשיג סוכר. כמה זמן כדאי? עכשיו, מה טוב? ה-90 ימים אגב, מה שזה 30 ימים, 90 ימים, ואני אומרת כאילו מעבר לכך. מה שטוב בגמילה ב-90 ימים, כי הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, אלה שבאים אליי לסדנה, לפעמים הם לא כאלה מקרים קשים. ואני אומרת, מי שיחליט אחרי 90 יום, אם מכניסים חזרה סוכר או קמח בצורה מבוקרת ומוגבלת, זה אותו בן אדם. אבל אחרי 90 יום שהגוף מתחיל לדבר בחזרה, אז אפשר באמת לדעת מה נכון ומה לא נכון. אחרי 90 ימים בלי סוכר וקמח, כבר מה שקורה, אני קוראת לזה שיקום ביוכימי. המוח כבר מתרגל להנות הנאה בריאה ומאוזנת מאוכל בריא ומאוזן. בלוטות הטעם כבר מתאזנות בחזרה כדי שאפשר לטעום את המתיקות שיש באוכל טבעי. כן? יורדים במשקל בלי לספור קלוריות ובלי לעשות דיאטה. אפשר לאכול מצוין וכמויות טובות ולא להרעיב את עצמכם כשעושים גמילה מסוכר. אחרי 90 ימים, שמרגישים כל כך נפלא, כן? אז בן אדם באמת יודע מה נכון לו לחסות ומה לא, כי הגוף כבר מדבר בחזרה ואומר, קורה המון המון פעמים, אנשים שעברו את הגמילה בסדנה שלי, אחרי 3 או 4 חודשים, ניסו חתיכה קטנה של עוגה או משהו כזה, והם אומרים אחר כך, היו לי כאבי בטן, והרגשתי נורא, וכאב לי הראש, וזה, ואז הגוף דיבר, הוא לא אוהב, הוא לא רוצה. העוגה לא אוהבת אותם בחזרה. אלה האנשים שכאילו, ואז זה בדיוק האבני דרך מבחינת הזמן של הגמילה מסוכר, שאני חושבת שאלה האבני דרך היעילים והטובים. אם אהבתם את הסרטון הזה, אז בבקשה, שתפו אותו, העבירו אותו הלאה, תעשו לו לייק, עקבו אחריי בדף הפייסבוק, באינסטגרם, ורשמו לערוץ היוטיוב שלי, ואם אתם רוצים להירשם, לקבל את הלייב השבועי ישר לאימייל שלכם, אז יש כאן עוד קישור, חוץ מהקישור לסדנה שנפתחת ב-23, יש כאן עוד קישור שאפשר פשוט להירשם, להשאיר את האימייל שלכם, ואתם תקבלו כל שבוע את הציפי לייב ישר לתיבת הדואר. אני אאחל לכם המשך יום נפלא, ערב מקסים ושבוע טוב, וניפגש כאן יום שלישי, 3:30 בשבוע הבא. בציפי לייב. ביי.